אם למה קוראים לו עורך דין, עורך דין, איך כותבים עורך דין בראשי תיבות? עוד. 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 ראיתם פעם אנשים מתגרשים? אתם יודעים כמה כסף הם שומחים על עורך הדין? מאות אלפים. אבל אני רוצה לומר לכם, את אותו כסף שהם השקיעו איך להתגרש, הם משקיעים איך להתחתן, הם היו חיים יפה מאוד. תשקיע את הכסף הזה באשתך, ואשתך תשקיע בך את הכסף שהשקיע בעורכי דין כדי להתגרש, הייתם נהיים מלאכים. רבותיי, כשהם עושים מלחמה, וואלה, אני אמכור את הבית, אבל אני אקרא אותה. אני אקרא את אמא שלה. והיא, אני אמכור את הנעליים שלי ואני אקרא אותו. יש לי אחד התלמידים שלי, שההורים שלו התגרשו. הוא שאל את אמא שלו, אמא, כמה כסף עלה לך עורך דין בגירושין עם אבא? היא אומרת לו, אוטו חדש של 300,000. מה אתם אומרים? הלאה, אם הרבנים היו קיימים כאלה סכומים, הייתי מגיע לפה ביום שלישי עם מסוק. הייתי יורד לכם פה עם מסוק, ברחבה יורד. הייתי עף כזה, אז כאן היה לי עף מהפרופלור, ווואלה מגיע, אהלן, אהלן. וכולם אף אחד לא, מה זה עורך דין? מה קרה? זה עורך דין! ואז מה? מה, הוא למד יותר ממני? הוא למד יותר ממני? הוא למד יותר מבני תורה בחלומות בלילה. קחו את כל העורכי דין והשופטים שאתם רוצים, הם לא למדו עשירית, לא עשירית. הם לא למדו מעיד של המעיד של המעיד, מה שמרן הרב עובדיה למד, מה שהרב שלום כהן למד, ממה שגדולי עולם למדו. זה אפילו לא מתחיל. הם מספרים לך, 7 שנים לימוד? מתי, כמה שנים למד הרב עובדיה? 94 שנה. לא הרבה. תראו לי אחד שלומד ככה, איפה יש דברים כאלה? ושם, מה הם לומדים? הוא לומד. זהו, הרב עובדיה, הצדיקים שלומדים, רבותיי, זה בלי הפסקה, זה ללא הפסקה, והגית בו יומם בלילה, זה עד השעות הקטנות של הלילה, והגדולות של הלילה, והקטנות של היום, זה לא נגמר. אז אחד כזה שלמד כל כך הרבה, אז מה? ואנשים מרשים לעצמם להתווכח איתם, ולהתפלמס, ואומרים סברות, אתה לא יודע כלום בחיים שלך מה זה תורה, ואתה בבלת המוח.